ידועות בנושא הזה של כתיבה, של שמות, וכמו שביקשנו ממאזינים שרוצים, והתקשרו לנו כבר מאזינים, אז אנחנו רוצים לעלות כאן על הקו, שמסמנים לי כבר שהיא נמצאת על הקו, את מלי מזל. ערב טוב מלי. ערב טוב. מה שלומך? בסדר גמור. וקודם כל אנחנו שמחים מאוד לארח אותך פה בתוכנית שלנו. ונקווה שעוד נעשה את זה הרבה, כי עניין לספר למאזינים שלנו. כן, אני קצת מתרגשת, אבל נראה לי שזה טבעי. כן, זה בטבעי, זה בסדר, רק את ואני נמצאים פה ואין לנו מה להתרגש. אני הייתי רוצה ככה ברשותך, גם שאני אדע, מה זה נומרולוגיה? טוב, נומרולוגיה זה שיטה שמייחסת למספרים משמעות מיסטית. בנומרולוגיה טוענים שלכל מספר יש את האנרגיה שלו, וזה מאבחן את התכונות האישיות של האדם, ואפילו יכול לזהות את העיכובים של האדם. אני מאמינה שנומרולוגיה זה איזשהו כלי לתת לאדם הכוונה להתקדם במשהו טוב ולתקן את משהו פחות טוב. זאת אומרת, אם אנחנו קצת מפרשים את זה לרמה האקדמית, זה להפעיל את החולשות ולחזק אותם, ואת החוזקות, מה שנקרא לתגבר? כן. חשוב לי להגיד שנומרולוגיה זאת אומרת, אני מאמינה שזה לא גילוי עתידות, וזה לא משהו שהוא מותר בכלל. אבל בהחלט הוא כלי שעוזר לאדם להתבונן ולבדוק את עצמו. ומאיפה הידע הזה שאת ככה מבינה בנומרולוגיה ומצליחה איכשהו לתת לאנשים כל מיני דברים עליהם? אני קיבלתי את הידע הזה במתנה מנומרולוג מקסים שלא רצה לחשף. זה נומרולוג שפשוט אני פניתי אליו בשעה שרציתי שיעשו לי נומרולוגיה, כי חיפשתי זוגיות, רציתי לדעת מה קורה איתי עם זוגיות. והוא בדק את הנומרולוגיה שלי ואמר לי, את לא צריכה בן זוג. ולרגע חשבתי שהוא קצת לא שפוי, איך הוא החליט כזה דבר. ומה שהוא אמר לי שאני צריכה קצת להתפתח רוחנית, וזהו, ניתקתי את השיחה כשאני די מוחזבת ממנו. הוא התקשר אחרי שעה שוב ואמר, תן לי את המייל שלך. קיבל את המייל שלי והציף אותי בחומר. זה היה לפני 4 שנים, ומאז הוא כל יום, זאת אומרת, אחרי שהוא שלח לי את המייל, הוא לא הפסיק להתקשר, נו קראת, אני לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. והתחלתי לקרוא ונשאבתי לזה, והתחלתי לעשות מפות נומרולוגיות לאנשים קרובים. אחר כך בניתי איזשהו אתר ועשיתי שם פרסום מפות נומרולוגיות חינם, והתחלתי לעשות לאנשים זרים. כמובן שכל מפה שעשיתי הוא בדק אותי ונתן את חוות דעתו. אוקיי, לפני שאנחנו, אני מניח שכבר בזה כן, יש לנו את הידע הזה, אבל הייתי רוצה שתשתפי אותנו, לפני שאת מספרת על סיפור של איזשהו מקרה שהיה לך, תשתפי אותנו, את מגיעה, אנשים באים אלייך, את לוקחת את הנתונים, את משקללת אותם, מאבדת אותם, ופתאום את רואה דברים שאת אומרת, וואו, איך אני אגיד להם את זה? או מה אני יכולה לעשות כדי שזה לא יקרה? אז תשתפו אותנו אם היה דבר כזה, ואם היה, איך פעלת? כן, היה וזה קצת היה ככה התנגשות שלי ושל הנומרולוג שלימד אותי. היה לי מקרה של בחורה שפתחה את הזוגיות שלה, רק התחתנה, ואני עשיתי מפה, זאת אומרת, ניתחתי גם אותה וגם את הבן זוג שלה. ראיתי את הדברים הטובים, את הדברים הפחות טובים. אני מאמינה שאת הדברים הפחות טובים לא צריך להגיד, צריך לתת לאדם את הטיפים איך לשפר אותם, על ידי זה שנחזק את הדברים הטובים. ועשיתי להם מפה וכתבתי את מה שאני חושבת. כמובן שלחתי את המפה לבדיקה לנומרולוג שמלמד אותי. ואז הוא אמר לי, חבל על הזמן לזוג הזה, הם הולכים להתגרש. ואני ממש נבהלתי כזה, אמרתי, מה? איך אני יכולה להגיד לזוג שרק התחתן שהוא הולך להתגרש? ולא הסכמתי עם זה, אמרתי, אבל למה? בוא נחשוב ביחד. אני מאמינה שעם ישראל הוא מעל הגורל,
ואם הנומרולוגיה סוג של הכוונה, אז אולי אנחנו נמצא את הדברים שהם צריכים לשפר, ובמקום להגיד לנו שאתם הולכים להתגרש, נעזור להם לחזק את הדברים שיעזרו להם לא להתגרש. לא הקשבתי, לא אמר שאני תמימה ושאני לא מבינה כלום, לא היה סבלנות הרבה להשקפה שלי. אני עשיתי מפה לזוג הזה, ובאמת ניסיתי לעזור להם לחזק את הדברים שהם צריכים לשפר. ואחרי איזה חודש, אולי אפילו פחות, היא התקשרה לה ואמרה לי שהם נפרדו. מה זה נבהלתי? אמרתי, וואו, אז הוא צדק, אבל עדיין בתוכי משהו הרגיש לי שזה לא יכול להיות. ועדיין דיברתי איתה לא יכולה להיכנס לפרטים האישיים שלה, אבל הטפתי לה. אוקיי. וגם הבן זוג שלה. בוא תגיד לנו מה היה הסוף. הסוף היה שהם התקשרו לספר לי שהם חזרו והם בהיריון, וכבר יש להם ילדה מקסימה בת חודשיים. יופי. כשאני התקשרתי לנומרולוג לשתף אותו, אז הוא אמר לי, וואו, מה זה הגישה שלך? ממש טובה, וכנראה שאת בסוף תהיי יותר טובה ממני. טוב, קודם כל אין לו שום בלעדיות בנושא, וזה בסדר, אבל עכשיו אני רוצה לשתף אותך ולספר לך שהתקשרה אלינו אחת המאזינות שאני לא אחשוף את שמה, ואני אקרא לה לצורך השידור בשם חסוי, אבל זה בסדר, נקרא לה אפילו מיכל. אני רק יודע להגיד לך שהתאריך לידה שלה זה 4/7/1967, ואם מיכל מאזינה לנו, וכן מאזינה, אז הנה, תשמעי אם מלי תוכל להגיד לך מה אומר המספר שלך בנושא הזה של התאריך, ומיכל עם כל הנתונים שלה. טוב, אז אם מיכל שומעת אותי. אז שנייה, אני מקבל עכשיו ככה מהטלפון, ואני רואה שדווקא מיכל כן רוצה שנגיד את שמה, אז אני אומר, אז היא כבר לא מיכל, זו שלומית, ושלומית בת קרמלה. הנה, תקשיבי, מלי הולכת לספר לך מה הנומרולוגיה שלך אומרת, על פי התאריך ועל פי השם של האמא. בבקשה. אוקיי, אז ערב טוב שלומית. אז כמו שאמרתי, נומרולוגיה זה לא גילוי עתידות, זה הכוונה. ככה, אני רואה שאנשים מחפשים את הסביבה שלך, מכניסה צבע לחיים. יום הלידה שלך, מספר הגורל, כל את המספר הגורל שלך הוא 7. אני לא יודעת אם זה אומר לך הרבה, אבל אם תתענייני, אז תדעי שמספר הגורל שלך הוא 7. מספר הגורל 7 זה סוג של אנשים שגם בצעירות שלהם או בבגרות שלהם יש להם נטייה לעסוק במיסטיקה או להימשך לזה. עכשיו, יש לי פה איזשהו כאילו התנגשות. מצד אחד המספר שלך מראה מיסטיקה ומשיכה לזה, ומצד שני היום לידה שלך 4 מראה שאת בעצם אישה שמאמינה אך ורק במה שאת רואה. אבל עדיין את יכולה לקבל את המיסטיקה. אבל את מאוד מציאותית ועל הקרקע. את לא אוהבת להרבות בדיבורים, את מאוד מעשית. יש לך חוש הומור מפותח. את נותנת לסביבה שלך רגיש ביטחון. את אוהבת להצחיק את האנשים. את נראית רגועה ושקטה, אבל זה מכסה על תמימות קשוחה. אסור לדחוק אותך יותר מדי לקיר, כי אם חרמית. אני בדרך כלל מבצעת את הדברים שלך בצורה הכי טובה, יעילה, מסודרת. היא על הקו, נכון? לא, היא לא על הקו, היא מאזינה לנו. היא בשידור. אוקיי, בואי תתני לה עוד 2 פרמטרים. לא, רגע, שנייה, יש לי עוד מה להגיד לה. טוב. מספר גורל 7 זה אנשים שיש להם נטייה לעזור לאחרים. הם נאמנים, יציבים, אוהבים שקט, שלווה. בזוגיות גם הם יבחרו את האחד שלהם רק שהם יהיו בטוחים באהבה שלו. ברגע שהם יהיו בטוחים באהבה, הם יתמסרו והם יהיו כחומר ביד היוצר. הם רגישים, הם נפגעים בקלות. מערכת יחסים שלהם תניב תוצאות ארוכות טווח רק שהם יהיו בטוחים. יש להם נטייה לברוח למנהרות חשוכות ולא לדבר על מה שמציק להם בזוגיות.
וזה לא דבר שהוא כל כך טוב, ההפך, הם צריכים להיפתח.